נחוג ממנהגנו בבני דוד, לפחות ממנהגי, ללמד תנ״ך ולהתעסק בסיפור התנ״כי. נלך הפעם קצת לצד של התפילות. בני דוד צריכים להכיר את שני הצדים של דוד המלך, לא רק את המלחמה בגוליית ואת הקמת המלכות. יש לנו ספר שלם בתנ״ך שכל כולו הצד הפנימי של דוד המלך, התפילות. בטח ביום כזה ששאלתי את עצמי על הבוקר, שאתה מתעורר ואתה מקבל את המידע, אתה שומע את המבצע המדהים הזה שצהל הצליח להגיע לקומה השנייה, קודם כל על החטופים, ורק אחר כך חיסל את המחבלים, יצאו משם בלי פגע, דעו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. מה, איך מרגישים ביום כזה? צד אחד, רק להודות ולהלל, וכל היום בתחושה כזאת של לרקוד כל היום. צד שני, אנחנו באמצע המלחמה, יש עוד הרבה צרות ועוד הרבה חטופים, וגם נהרגו חיילים. אז על הטבי, הגמרא נעמדה לפניי. הגמרא במסכת סנהדרין. שמה הגמרא אומרת שביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו המשיח. ולמה לא? כבר היה הכל מוכן, היה מלחמת גוג ומגוג, סנחריב, בא עם צבא גדול. היה לימוד תורה בימיו של חזקיהו המלך, היה תיקון רוחני גדול. כל היה סגור. היה חסר רק דבר אחד, גם נעשו ניסים. ביום לילה אחד קמו, וכל הצבא הגדול של סנחריב, 180 אלף איש, מתו. אז אפשר היה לסגור את כל הסיפור הזה שם, את ההיסטוריה, ולעשות את חזקיה משיח. אומרת הגמרא, שחזקיהו לא אמר שירה. רק בגלל שהוא לא אמר שירה, אז לא נהיה משיח. ולכן הנביא ישעיהו, שהיה בן דורו של חזקיהו המלך, כותב על המשיח שככה, למרבה המשרה, בישעיהו ט', למרבה המשרה ולשלום אין קץ. והמם שמה ולמרבה המשרה היא מם של אמצע תיבה. הגמרא במגילה גם מזכירה את הדבר הזה. היא מם של אמצע תיבה, זאת אומרת היא מם פתוחה, והיא מופיעה כמם סגורה, כמו אותיות מנצפח, באותיות הסגורות. שואלים חזל, זו דרשה של בר כפרה, למה המם שמדברת על המשיח היא סתומה? בגלל שהיה פה אופציה של מם פתוחה, להפוך אותו למשיח, ונסגר האופציה. עד כדי כך נסגר האופציה, זה גמרא בצדיק ד' בסנהדרין. כשהגמרא בצדיק ח' בהמשך שדע ללמוד המשיח, יש אפילו דעה כזאת קיצונית, אני הולך להפתיע אתכם, לא בטוח שכולם מכירים את הדעה הקיצונית הזאת. גם המורה לא כל כך מוכר, בשם הלל, יש המורה הלל, לא הלל הזקן. אומר הלל הזקן, אין משיח לישראל. זהו. שכבר אכלו את האופציה הזאת בימי חזקיהו המלך. זהו, תשכחו מהמשיח. אתם הכרתם דעה כזאת ביהדות? שאין משיח? היה הזדמנות? אין יותר. אומר רב יוסף, האמורה, אותו רב יוסף, שהרב אלי אוהב להזכיר אותו בשיעורים, רב יוסף, שהייתי והייתי, וסתולה דקופיתא דחמרא, אומר רב יוסף, שר אליהם הרי, שיסלח לך הקדוש ברוך הוא, שאתה מעז להגיד דבר כזה, איך אתה אומר דבר כזה, משיח לישראל, הרי הנביא התנבא למשיח, שכריה, אחרי תקופת ישעיה וחזקיה. מתנבאים על המשיח, אני ורחוב על חמור, זה בנבואות שכריה, בבית שני, ברור שיש משיח לישראל. טוב, צריך להבין את הסוגיה הזאת, לא ניכנס לדבר הזה. אבל גם שם עולה העניין הזה, שכמה זה חמור, שחזקיה לא אמר שירה, זה מה שחזר רצו להגיד לנו. איך חזקיה לא אמר שירה? אז חשבתי לעצמי, למה באמת חזקיה לא אמר שירה? הרי... וזה נס, זה לא הצילו שני חטופים בתוך רפיח. זה הצבא הכי גדול בעולם, צבא אשור, לפני הבבלים, לפני הפרסים, לפני היוונים, הצבא הכי גדול בעולם העתיק של פעם, שהחריב את כל המזרח התיכון, כולל מדינת ישראל, כולל מדינת יהודה, ואומר הנביא שהיה ירושלים תישאר כמו מלונה בכרם, ואכן היא נשארה כמו מלונה בכרם. כל שרוף מסביב, וחזקיהו, אפשר ממש היום להסתובב בעיר דוד ולראות את החומות של חזקיהו המלך ואת מפעל הגיחון ואת כל הביצורים שהם עשו כדי להתכונן לצבא הגדול הזה של אשור, ובלילה אחד הסיפור נגמר. ירושלים שרדה, כנסת ישראל שרדה,
יש קיום לעם היהודי. איך אפשר לא להגיד שירה? ולא תגידו שהוא היה איזה מלך לא מחובר. אם ביקשו לעשות אותו משיח, אז למה הוא ניקח חזקיה? התנ"ך תמיד השמות אומרים הכל, נכון? למה הוא ניקח חזקיה? את מי הוא חיזק ומה הוא חיזק? הוא חיזק את שם השם בתודעה של האנשים. עד כדי כך שאמרו חז"ל שבימיו לא היה תינוק מדן ועד באר שבע שלא ידע תורה, זה ביטוי כזה. זאת אומרת שהוא עשה פעילות רוחנית מאוד מאוד משמעותית. לפעמים בארכיאולוגיה אוהבים רק לדבר על החומה ועל מפעל המים, זה הדברים הקטנים שהוא עשה, הדברים הגדולים שהוא עשה, זה התיקון הרוחני. אבא שלו מנשה, לא אבא שלו, סליחה, אחז, הכניס עבודה זרה והוא גירר את עצמותיו ושינה את כל התודעה. אז למה הוא לא אמר שירה? מה אתם אומרים? למה הוא לא אמר שירה? והגמרא לא אומרת למה הוא לא אמר שירה. הגמרא אומרת שאפילו הארץ ניסתה לכפר עליו. אומרת הארץ, בוא אני אשר, אני אשר בשבילו. אני אקריא לכם את לשון הגמרא. הארץ אומרת לקדוש ברוך הוא בשפת המדרש, טוב, אם הוא לא יגיד שירה ולא יהיה משיח, אז אני אגיד שירה במקומו. מקריא את הגמרא בסנהדרין צדיק ד' אמרה לפניו הארץ, ריבונו של עולם, אני אומרת לפניך שירה תחת צדיק זה, ועשהו משיח. פתחה הארץ את שירתה ואמרה, וכולי, והראיה שהארץ אמרה שירה, מכנף הארץ זמירות שמענו צבי לצדיק. יצתה בת קול ואמרה, רזילי, רזילי, הסוד עם מי, אני לא אתן לזה, למרות שאתם אומרים שירה, הארץ אומרת שירה, הרז נשאר אצלי. אמר נביא, אוי לי, אוי לי, עד מתי? נו, אז מתי יבוא משיח? אם גם הארץ לא עוזרת. עד מתי? בגמרא בהמשך יש שם כל מיני דיונים, כמה זמן יהיה מות המשיח? 40 שנה? 400 שנה? והדעה הכי מחמירה אומרת, שיש 7,000 שנה, 6,000 שנה, מי מראה את העולם? קיצור, ימות המשיח זה דבר שאי אפשר לדעת מה הסוף שלו. אז בלי להיכנס למדרש פה, מה הארץ רוצה להגיד, מה זה המדרש רוצה להגיד, הארץ הכי בדיוק אומרת שירה, נשאיר את זה פתוח רגע. אני חוזר לשאלה, למה הוא לא אמר שירה? זו השאלה שמעניינת אותי, כי למה היום אנחנו לא עושים, לא יודע, זה תפילת הלל, עוד היה משהו. צריך להגיד שירה, על המעט שיש. התחושה שלי הייתה שכן, אבל לא... למה לא עצרו את הכל? להגיד שיר המעלות ועל הקושי ולפקוט, כולנו יודעים. זה הכי קל. אבל להגיד שירה, שמעתי פעם מרב תלמיד חכם, שהיה את המתח הגדול של מלחמת המפרץ, אז אני הייתי בגילכם פחות או יותר, שנות ה-90, והיה באמת מתח גדול, כי לא ידעו מה יש לסדאם חוסיין, הרשע הזה, מה יש לו בטילים. היה באמת מתח גדול. פולד אמר ככה, אמרו ככה, יש לו כימי, אטומי, לא יודע בדיוק מה יש, היה פה לחץ, מסיכות אבך, עניינים, באמת, וגם הוא הגיע, גם כמה טילים נפלו פה בתל אביב, ביום אחד כל התל אביב מנעו למכונית, נסעו לירושלים, ברחו מתל אביב, לא, היה באמת, היה לחץ מאוד מאוד גדול. אז אמרו המון טילים, והיה תפילות וזה, ואז התברר שהאר הוליד עכבר, כל הטילים האלה עד שהם מגיעים, אז הפטריוט הוריד אותם, ואלה שכבר הגיעו לא עשו שום נזק, ואין כימי וזה, ואמריקה נכנסה למלחמה בעיראק, ותוך, לא יודע, תקופה קצרה מאוד, חיסלו אותו, הוציאו אותו מתוך הבור, גמרו את הסיפור הזה, מסתבר שכל הסדאם חוסיין הזה, זה כולה היה נמר מניעה. תחשבו שכאילו פתאום נגלה שאיראן זה סתם עבדו עלינו, אין שם כלום. ככה זה היה עם עיראק. אז תלמיד חכם ירושלמי אמר, טוב, בוא נלך לכותל, נעשה תפילה, שירה, לא, משהו. אבל לא הצלחתי לגייס את האנשים. הצרות בכותל, על המצב הקשה, ולחץ, וטילים, וצדקה וזה, זה היה קל מאוד לגייס את האנשים. אבל אחר כך שהיה הצלה, נו, בסדר. פחות, כשכואב לנו, קל לנו במצוקה להתפלל. שהכל טוב, נו, זה המצב הנורמלי, לא, הכל טוב. תגלים. אז זה אולי אחת הסיבות שלא אומרים שירה. הלל. זה נראה לנו כאילו... בסדר. אסמור סברות, אבל אני אעלה עוד סברה אחת. למה חזקיה לא אמר שירה? וזה מתחבר קצת למה שאני מרגיש היום. נכון שירושלים ניצלה. אבל מה קרה מסביב?
הירושלים זה הייתה בערך תחנה האחרונה במסע סנחריב מלך אשור. הוא כמה שנים קודם הגיע והשמיד את כל מדינת ישראל של אז. הגיע עכשיו עוד פעם, השמיד את כל מדינת יהודה. ואמר הנביא ישעיה, ירושלים תישאר כמנועה בקרן. טוב, לכל אחד מאלה שברחו לירושלים בתוך החומות, היה איזה קרוב משפחה שהיה או בגליל או ברחבי מדינת יהודה, ולא הספיק להיכנס לחומות. היה להם הרוגים ופצועים ופליטים, ובטח לא היה כיף גדול בירושלים באותה תקופה. היה די רפיח שם כזה, כשיש מעצמה שנלחמת נגדך. איך אתה יכול להגיד שירה, גם כשנעשה לך ניסים, אבל איך אתה יכול להגיד שירה שהכל מסביב שרוף? אחרי השואה, כשהקימו את מדינת ישראל, הפלא הגדול, שאמרו ועוד איך שירה, נכון? יצאו לרחובות באופן ספונטני, והתחילו לרקוד. למרות שזה היה אחרי השואה, זה לא... היה מספיק סיבות למה לא לשיר כביר. מה, עכשיו אתה שר? רק עברנו את השואה, והמצרים פה על הגדר, זה לא הולך להיות, זה ברור שזה הולך להיות קשה, אבל כן. יכול להיות גם שחזקיה, אני נותן עוד הסבר, ואני אשמח לשמוע מכם עוד הסבר. יכול להיות שגם חזקיה, אולי ברמה האישית, יכל להגיד שירה, אבל זה לא מה שנדרש ממנו. מה שנדרש ממנו כמלך, זה להוציא את העם לרחובות, שהם יגידו שירה, שכולם יגידו שירה. זה שאתה אומר שירה ברמה הפרטית האישית, בסדר, נו, אז עוד אחד אמר תהילים. השאלה, מה יגרום לאנשים לצאת? זה משהו מבפנים להגיד שירה. אז השיעור הזה, אני משתף אתכם בסך הכל בתחושות, ואני רוצה להגיד אתכם שירה מהתנך, מתהילים, מתוך תפילה, ממש תפילה, שאוטוטו בקרוב נזכה ללא רק שני חטופים שהשתחררו, אלא הרבה הרבה יותר מזה, ויהיה פה כזאת שמחה, בזאת השם. כל האנרגיות של הכאב והתסכול והביזיון והחילול השם הגדול שהיה בשמחת תורה, שמצטבר בנו, יחד עם ההצטברות של סיפורי הגבורה והתחושת מסוגלות והביטחון בהשם והקרבת אלוקים שאנחנו זוכים מכל התקופה הקשה הזאת, שנדע להוציא את זה לפועל בסוף התהליך הזה, במהרה בימינו שיהיה בקרוב, זה הולך להיות בקרוב, זו תחושה שזה הולך להיות בקרוב, כבר אנחנו מגיעים לרפיח, זה נלחץ לסוף, ואנחנו רואים שכמו שביבי היה פה ודיבר על זה, אנחנו ממשיכים, אנחנו מנצחים, וביבי יונק את הכוח שלו מהעם, והעם מאחוריו, רובו, וזה מה שחשוב, רובו ככולו, אנחנו עומדים מאחורי הדבר הזה, ואנחנו רוצים להתכונן ליום הזה שבאמת נגיד שירה גדולה, שירה חדשה, זו הולכת להיות שירה חדשה של ריקודים ושמחת תורה. נשלים את השמחת תורה, רוצים להשלים את השמחת תורה, נכון את השמחת תורה. אז אנחנו נצא בריקודים בעזרת השם, ואז במקום מתעסק בתפל ובשטויות, כן, אז מי עשה את המבצע וכמה זמים התכוננו וזה, זה לא פחות, קראו בחדשות, זה פחות מעניין. מעניין שנקשור את כל ההצלחה הזאת למי שצריך לקשור אליו. שזה לריבונו של עולם כמובן. אז בואו נלך למזמור קוף זין, נקרא אותו, נסביר אותו, בעברית פשוטה. הרבנות הראשית תקנה לנו גם להגיד את זה ביום ירושלים וביום העצמאות. חז"ל למדו מהמזמור הזה, הנפלא הזה, שארבעה צריכים להודות. יש מזמורים, בכלל, ספר חמישי של תהילים, כולו תפילות תהילים. הודיה. יש שם הודיות כלליות, הלל, לקוח מספר חמישי בתהילים, מזמורי קוף וכאלה. יש שם הלל הגדול, כאילו עולם חסדו, שאנחנו אומרים בהגדה של פסח ובפסוקי דזמרה. ויש שם את המזמור הזה, קוף זין, הודו להשם כי טוב, כאילו עולם חסדו, מתחיל באותה הפתיחה. ומדבר על ארבעה אנשים שצריכים להודות. מזה למדו חז"ל, שלא רק זה מזמור כללי, אלא גם ברמה האישית הפרטית. יש ארבעה אנשים, אחד מהם זה אנשים שהיו בשבי, שכשהם יוצאים, חשבתי לעצמי, אם אני הייתי עכשיו במקום פרננדו ולואיס, כאילו, זה היה מזמור שהיה עולה לי לראש, להגיד, איך שאתה מוצאים אותך שם על החבר'ה, מעבירים אותך לשייטת, יאללה, יש לך בזה תהילים, משהו, שאני יוכל להגיד את זה. ואם לא, אז אחר כך בבית לעשות איזה אירוע כזה, אירוע של
אנחנו בהלכה מתרגמים את זה לברכת הגומל, נכון? הגומל לחייבים טובות, אומרים ארבעה אנשים שמוזכרים במזמור, הם אלה שצריכים להגיד ברכת הגומל. אז זה המזמור. בואו נעבור עליו, נלמד אותו. ואחרי זה קצת נביא מרבי נחמן, שמאוד מאוד אהב את הדמות הזאת של דוד המלך, המתפלל ופחות הלוחם. הסבר מעניין על התהליכים שיש פה מבחינה נפשית. אומר דוד המלך במזמור ק"ז, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמרו גאולי השם אשר גאלם מיד צר ומארצות גיבצם ממזרח וממערב, מצפון ומים. המזמור הזה מזמור עתידי שעוסק בקיבוץ גלויות. המקום הזה שבו האומה חוזרת ממזרח ומערב, מצפון ומים, זה מה שאמרו אנשים שהם יחזרו. אולי גם חלק מהעולים עכשיו שיגיעו, שמסתובבים בתוהו לא דרך, בכל מיני, לא יודע, בצרפת, לא יודע איפה מסתובבים, יש עוד כל מיני יהודים שמסתובבים, חלקם תקועים בעזה, וחלקם לא עלינו, וחלקם עדיין תקועים בארץ האשור, אומר רבי קרליבך, הקרליבך על עוברות יפה חסידי. ובאו העובדים מארץ אשור, והנידחים מארץ מצרים. ארץ מצרים זה אלה שתקועים בארצות שצר שם, אין מה לאכול, אנטישמיות וזה. מה זה ארץ אשור? וואלה מאושרים, הכל טוב, כאילו. הם נידחים. הם בכלל לא יודעים כמה הם נידחים, ברוב שטוב להם, קשה להם. אז אנחנו מתפעלים שגם אלה שבארץ מצרים וגם אלה שבארץ אשור, יום אחד יבואו. וכשהם יבואו, גם הם יכולים להגיד את המזמור הזה, כי זה מה שהמזמור אומר, שכשהם יבואו, הם יגידו, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אז גם אם לא תזכירו את כל המזמור הזה בעל פה, לפחות את המשפט הזה שכולם מגילים אותו כבר, שגור על לשוננו, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. וכאן מתאר דוד המלך גם את המסע הכללי של האומה וגם את המסע הפרטי של כל אחד. יש כאלה שטעו במדבר בישימון דרך, עיר מושב לא מצאו, הולכים במדבר בישימון, איבדו את הדרך, לא מוצאים שום מקום להתיישב בו, אין אוכל, אין מים. מזכיר לנו גם קצת את יציאת מצרים, נכון? כל האומה הלכה במדבר, או בשפה התנכית שמדבר על הגלות, מדבר העמים, מקום שלא יישוב בשבילנו. כשאתה הולך במדבר, רעבים, גם צמאים, נפשם בהם תתעטף, מתעלפת, הנפש עומדת להתעלף כשאתה הולך במדבר. מי שהלך קצת במדבר בלי מים מרגיש את זה, כולנו מרגישים את זה ביום כיפור. ואז כשקשה לך מאוד, אתה צועק להשם. ויצעקו אל השם, בצר להם, ממצוקותיהם יצילם. גם במצרים וגם לאורך כל ההיסטוריה, המעצלה באה באופן מתוקן, אחרי שאתה צועק להשם. ואתה לצעקתם, התחלתם לצעוק, התחלתם לדבר. מה יש שיש צעקה? קורה משהו. קורה משהו? ואז וידריכם בדרך ישרה ללכת אליו מושב, קדוש ברוך הוא מוליך אותם בדרכים כאלה, או נסיעות, או כאילו בדרך הטבע, וכשהם מגיעים אליו מושב, וואו, ידעו להשם כי טוב, ונפלאותיו לבני אדם, כי הסביע נפש שוקקה, הנפש שלי כל כך רצתה, שוקקה, מים, מים, ונפש רעבה, מילה טוב, ברוך השם, 100 ימים בשבי, יש מה לאכול, במדבר, אחרי תכף נדבר על השבי. זה אחד מאלה שאומרו חזל שצריכים להודות, אלה שהסתובבו במדבר, עברו את המדבר. אבל יש עוד סוג של אנשים שנמצאים במצוקה, והם יושבי חושך וצל מוות, אסירי עוני וברזל. חטופים, שבויים, יושבים או בגולאג כמו שרנסקי, או אצל החמאס, או אצל הנאצים ממחשימם. יושבים תמיד בחושך, תמיד במקומות האלה זה חושך, זה ליד המוות, בצל המוות. אלה שנשארו בחיים, אסורים בחושת וברזל. למה? ופה יש תוספת מעניינת. למה הם יושבים בחושך? למה הם סובלים כל כך? בגלל הרשעות של החמאס? כי הימרו עם ראל, ועצת עליון נעצו. מי? אלה שיושבים בחושת וצל מוות. זאת אומרת, אומר דוד המלך, הסבל שנראה לך כאילו בגלל מישהו מבחוץ, שם אותך בכלא, אל תתבלבל. זה בגללך. אם האומה בגלות, צריך לעשות חשבון נפש. תפנה את האנרגיות אליך. למה אני דווקא בכלא?
יוסף נכנס לכלא, יוסף הצדיק, נכון? למה הוא נכנס לכלא? אמרו חז"ל. חז"ל, למה אתם נכנסים לזה? זה בגלל ששרת הבכיר, הוא איש רע, מה? אין לי לו מה לילות, הוא צדיק. למה אתם חז"ל מחפשים לו חטאים? כן, אבל חז"ל מחפשים לו חטאים. מה אמרו חז"ל, למה יוסף נכנס לכלא? זוכרים? לא. למה יוסף נכנס לכלא? אתה צודק, אתה צודק, כן. סלסל בשערו, וכן, התגאה ביופיו. והוא נשאר עוד שנתיים בכלא, אני פשוט חשבתי לה אחר כך, למה הוא נשאר עוד שנתיים בכלא? גם שם החזל מחפשים לו חטא. מה היה החטא? חוסר ביטחון מהשם, למדרגתו של יוסף הצדיק. מה אתה שם את מבטחה על שר המשקים? ועל שר המשקים אתה סומך? בסדר, הקדוש ברוך הוא מתגלה כצדיקים מחוץ לסערה. זאת אומרת, הגישה הכללית של התנ"ך ושל חז"ל, קרה לך משהו, גם אם אתה יוסף הצדיק, תבדוק את עצמך. איפה היית לא בסדר? אם מישהו מאיתנו חס וחלילה נמצא במצוקה, יושב בכלא, שאל את עצמו, חוץ מזה שהוא יצדיק את עצמו, למה הוא, ברור שהוא צודק שהוא בכלא, אבל גם, למה זה קרה לו? אז פה אומר דוד המלך, כי המרו עם ראל ועצת עליון העצו, ויחנה בעמה ליבם, כשלו ואין עוזר, כשהם נכנעו ונשברו כתוצאה מהכלא והם, נכנעים בפני השם, אומרים מולה חטאנו, טעינו, ויזעקו אל השם בצר להם, כשהם יזעקו, וקודם צעקו כי לא היה מה לאכול, עכשיו הם זועקים ומבינים, זה כבר תהליך יותר עמוק, מבינים שזה גם בגלל אשמתם, ממצוקותיהם יושיעם, יוציאם מחושך מצמוות ומסורתיהם ינתק, שזה מה שחווינו עכשיו, יודו להשם חסדו ונפלא אותיו לבני אדם, על מה? כי שיבר דלתות נחושת ובריחי ברזל גידיה. שלב הבא, מזה למדו חז"ל, שלא רק עוברי מדבריות, אלא גם מי שהיה בכלא, ויצא מהכלא, גם צריך להגיד ברכת הגומל. האדם השלישי שאומר ברכת הגומל, זה אבילים מדרך פשעם, ומאבונותיהם יטענו. כל אוכל תתעב נפשם, ויגיעו עד שערי מוות. כאן כבר ישר דוד המלך מתחיל בזה, שמי השם, קודם כל, מה המצב שהוא מתאר פה? מה? חולי. חולי כל כך קשה שכבר לא בא לך להכניס שום דבר לפה. כל אוכל שאתה מכניס לפה, אתם מכירים את זה שאתה חולה ולא בא לך לאכול? אפילו מים, שתי כבר לא בא לך לשתות. מכירים את המצב הזה? אתם עוד לא, כי אתם צעירים, גם אני לא מכיר, אבל לא יודע, שאבא שלי, זכרו לברכה, חולה סרטן, וואלה, כתה, אין שום כזה מגיל, דוחפים לך, גם את זה אתה לא רוצה. כבר לא בא לך לאכול שום דבר, עם כל הכימותרפיה וכל הזה. כל האוכל שיביאו לך, אתה לא מסוגל לאכול. כל אוכל תתאב נפשם. פה כבר דוד המלך מתחיל בהבנה שלמה זה קורה? אבילים מדרך פשעם ומעוונותיהם איתנו. כל העינוי בא ממה? מעוונות שלך. מזה שאתה טמבל. איך אומר הרמב״ם? הרמב״ם במורה נבוכים אומר, אנשים אומרים צדיק ורע לו, רשע וטוב לו וכל מיני כאלה. אומר, רגע, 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 בוא נראה, עד שאתה זורק את זה לקדוש ברוך הוא, בוא נראה למה רע לך. אולי רע לך כי אתה טמבל. תבדוק, אבל זה לא פייר, לקחו לי, שתו לי. ואיך אתה התנהגת? למה אנשים נהיים חולים? זו דוגמה שהרמב״ם מביא. על חולי, אנשים, למה דווקא אני? שמרת על הבריאות? כאילו, עד שאתה בא בטענות, למערכת הבריאות, לריבונו של עולם. שמרת על הבריאות? תחיק על לזרוק, על הממשלה, על הקדוש ברוך הוא וזה. פה, מי שמגיע למצב כזה שהוא סובל עד כדי שהוא לא מסוגל לאכול, אומר דוד המלך, זה ברור לך, אתה מבין שזה ממך, זה בגללך. מדרך פשעם ומעוונותיהם הם מתענים. אבל כשהם מבינים את זה, אותם אנשים חולים, ויזעקו אל השם בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם, ישלח דברו וירפאם, וימלט אותם משחיתותם. החולי זה משחיתותם, הקדוש ברוך הוא ירפא אותם. ואז כשהם יעשו את התהליך הזה, ידעו להשם חסדו. ונפלאותיו לבני אדם. הפעם, הם לא רק יודו, הם הפעם כבר היו כל כך בהירות, ויסבחו זבחי תודה, ויספרו מעשיו ברינה. מי שהיה חולה והיה כפסע מהמוות ויצא מזה, הוא כבר יעשה סעודת הודיה, קורבן תודה, 48 לחמים, יביא מלא אנשים שיוכלו איתו, ויספר את המעשה ברינה. והאחרונים, אלה יורדי הים באוניות. עושה מלאכה ומים רבים. טוב, בתקופת התנ״ך זה היה שייך, היום קצת לא ברור כל כך מה היום אוניות, מה אוניות זה הדבר הכי בטוח בעולם, מה יכול לקרות.
אבל פעם, מי שירד באונייה, איזה, תחשבו, אין מנוע, אתה כאילו סומך על הרוח, זה עוד לפני שהמציאו את המפרס. אדם, העבדים עושים ככה, איזה פותח איזה וילון, שאיזה רוח תיקח אותך, וואלה, זה פחד, זה היה פחד אימל לשוט באוניות. ואתה לא יודע איך לנווה, אתה סוקל לכוכבים, אתה בכלל אין לך מפות, אתה לא יודע אם אתה מגיע, אתה חושב שאתה נוסע בגלל להודו, אתה מגיע לאמריקה, ככה קולומבוס הגיע לאמריקה, הוא חשב זה הודו, לא היה לה מפות, לא היה GPS, לא יודע, אתה עולה לאונייה, אתה מתפלל שאם תצב שלום, זה נס. אז יורדי הים באוניות, היום אנחנו ממירים את זה למי שטס במטוס, שזה גם, אני אף פעם לא מבין למה אנשים אומרים גומל על מטוס, מה, איך זה אותם מסוכן? מה שטוס במטוס, יש טייס אוטומטי, אין אף מטוסים שמתנגשים, בוא לה, ברכב הרבה יותר מסוכן, היה צריך להגיד הגומל על הרכב ולא על המטוס. אבל זה משמר את הכי דומה לזה נגיד, אתה נוסע בחוץ לארץ ממקום למקום. סליחה. אז יורדי הים באוניות, בגלל המתח שנמצאים בו, עושה מלאכה ומים רבים, אלה שזה המקצוע שלהם. הם יודעים כמה זה מסוכן. הם הראו מעשה השם, כל איזה יורד ים פעם עבר איזה שערה. זה מתואר מאוד יפה, באיזה ספר תנכי? יונה? מה זה יונה? איך שהם התחיל השערה, כולם רצים מהאלוהים שלהם, מתפללים. זה אלוהים שלך, זה אלוהים שלך. לא, יש איזה אחד שנרדם, תביא אותו, שגם הוא יתפלל לאלוהים שלו. כולם, הם יודעים ש... מה יכול להושיע אותך, חוץ מאיזה תפילה לאיזה אלה. הם הראו מעשה השם ונפלאותיו, הם כבר יודעים מה זה, במצולות. ויאמר, ויעמד רוח שערה, ותרומם גליו. יעלו שמיים, ירדו תאומות, נפשם ברעה תתמוגג, מי שחווה שערה בים, הנפש לו כבר נמסה פעמיים בחיים שלו. יחוגו וינו כשיקו, כל חוכמתם תתבלע, כי כשיש שערה, כל החוכמה שלך הולכת לאיבוד פשוט, כי אתה כל כך בהיסטריה, תקשור את החבלים, תרוס, תפרוס, אתה... הכל הולך לאיבוד, ואז מה עושים? צועקים להשם עוד הפעם. ויצעקו אל השם, בצר להם, וממצוקותיהם יוציאם, יקר שיער לדממה, מי שפעם קצת חווה את הים, פתאום יש שקט כזה, פתאום הים נראה כאילו זה, לא יכול להיות שהוא כזה תמים, רק לפני שנייה כזה משוגע הים. דממה. מדהים. ויחשוג עליהם, וישמחו, כי ישתוקו, וינחם אל מחוז חפצם, ומה הם יעשו? הפעם, הפזמון החוזר, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, הפעם, וירוממו בקלהם, במושב זקנים יעללו. ספרו לכולם, דרך אגב, זה מה שקורה בספר יונה, נכון? מה קורה בספר יונה? או שזה מדרש, אני לא זוכר אם זה הפשט או זה המדרש. הם עולים, והם מקריבים כולם קורבנות להשם. כל השבעים זה מדרש, כן, זה לא הפשט. נכון, הפשט לא עוסק במה קרה איתם אחר כך. אז יש לנו פה ארבעה סוגים של אנשים שכולם, בפזמון החוזר, הם מתוך עצמם, הם מבינים, לאט לאט יותר, מבינים כמה זה צער להם, הם צריכים לזעוק ולצעוק להשם, והקדוש ברוך הוא נענה לצעקתם, והם מודים לו. לא כמו שחזקיהו לא אמר שירה, כל הסיבות שאמרנו, הם יוצאים החוצה, והם אומרים שירה, והם משתפים את האנשים, הם מקריבים, עושים סעודת הודיה, הם אפילו מספרים לזקנים, הם אפילו מרוממים אותו בקהלם. עכשיו יש פה כמה פסוקים שקצת מתארים לנו איך שהקדוש ברוך הוא, לפעמים אנחנו כל כך אחוזים במשנה של הקמעה קמעה בציונות הדתית, כך הגיעו לתן של ישראל, נכון? אמר רבי חייא בבקעת ארבל, אתה רואה את השמש היא עולה, קמעה קמעה, כך הגיעו לתן של ישראל, שלפעמים יש לי תחושה שאם פתאום ינס נגיד, קמעה קמעה, זה לא בסדר. לפעמים זאת התחושה שלי בציונות הדתית, כאילו, אנחנו לא פתוחים לנס, נכון? אמרו לנו שזה כמעט כמעט, זה לא יכול להיות פתאום, פתאום מה, מה, פתאום ניסים? כל הזמן חינכו אותנו שבדרך הטבע, שותפות, וזה המעלה יותר גדולה, כאילו, אין סיכוי שיהיה נס. אז אני מציע, בעקבות הפסוקים פה בתהילים, בוא נגיד לקדוש ברוך הוא, שמה, אנחנו לא מכתיבים לך. אם כמעט כמעט זה גם טוב, נעשה על זה דרשות, נהיה שותפים, הכל טוב. אם אתה רוצה בנס, אנחנו פתוחים להצעות, לא להינעל, לא להינעל. כי הפסוקים הבאים הם מספרים לנו שלפעמים התשועה הבאה כערף עין, חבר'ה, זה יכול להיות מחר. מחר המלחמה הבאה להיגמר. איך אבל זה בקימה, זה לא עומד ככה בקימה, יש את האמריקאים, יש את זה, יש את המצרים, יש את... כל אחד יכול להסביך למה זה לא.
בסוף צריך לראות אחד אחד. תשתחררו. יש הפתרות בחיים. לך תדע. מה, כל הזמן אנחנו עסוקים, איך יתפסו את יחיא סנוואר, הוא מתחת לאדמה, הוא מתחבר, הוא עקף את הזו בחטופי, אוקיי, נכון, אז בדרך הטבע, שאתה מתחיל למבצע, תחשוב ככה. אבל תן רגע מקום למה שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו. כי הקדוש ברוך הוא ישם נערות למדבר, ומוצאי מים לצמאון. לפעמים, נילוס. אתם יודעים שנילוס עכשיו מתייבש? יש מלחמות על הנילוס? לפני 2000 שנה שהתנ"ך נכתב, הנילוס נתן כזה ביטחון למלכי מצרים שהם היו בטוחים שהם האלים, כי יש להם את הנילוס, מה זאת אומרת? מקור המים אצלהם, אז מישהו המלך של מצרים, הוא האל! אומר הנביא יחזקאל לפרעה, אתה אומר לעצמך, לי היאור ואני עשיתיני. אתה חושב שאתה עשית את עצמך, כי אתה היאור אצלך. חמוד שלי, היאור יכול להתייבש. והארץ לידך היה המדברית הזאת, שתמיד אמרו, מה יש במדבר? מה יש מזה רצוסה? כולם מדבר. אולי, יכולה להיות פתאום ארץ שאתם יודעים שאנחנו מוכרים היום מים? מוכרים מים, יש לנו עודפים, לא יודעים מה עשיתם המים. והשנה בכלל, איזה שפע. המים. אנחנו מחזיקים את ירדן עם המים שלנו. מים שלנו. אז יסם מדבר, נערות למדבר, ומוצאי מים לצימון. ארץ פרי יוכל להפוך ברגע למלאכה. סיפור תנכי, ארץ פרי שהופכת למלאכה. ברגע. קשה לנו בכלל לחשוב שהיה דבר שם הפרי. איפה? סדום. מה, זה היה הארץ הכי ירוקה והכי מים מתוקים בעולם. עד כדי כך שלא תעזב את הר חברון המלא מים. וואלה, כיכר הירדן, איזה ארץ. כמה שעושר יש בסדום. ומה היא הפכה ברגע אחד? למלאכה. ים המלח, עד עכשיו אנחנו יודעים מה עשיתי במקום הזה. ים פשוט מוות. וארץ, יסם מדבר לאגם מים, ארץ פרי למלאכה, מרעת יושבי בה, יסם מדבר לאגם מים, וארץ צייה שמדברית למוצאי מים. ויושב שם רעבים, ויחוננו עיר מושב. אתה לוקח אנשים שהם רעבים, שם אותם במדבר, ופתאום הם מפריחים לך את הנגב, עיר מושב, איך יכול להיות? אותם אנשים שהלכו בדרך, זוכים בתחילת המזמור, לא ידעו לאן ללכת וזה, באים למדבר, הופכים את זה למקום, חקלאות בנגב. מדהים, זה אפשרי. ויזרעו שדות, ויתו כרמים, ויעשו פרי תבואה. נראה לי שאם היו מביאים את העולם העתיק, שנגמר בבאר שבע, תמיד אמרו בתנ"ך, מדן ועד באר שבע. היו מביאים היום את האנשים ש... אומרו להם, תורים את הקו של באר שבע, בואו איתנו למסע בנגב, יקחו אותם לבד אחד, יראו להם, כרמים באזור בד אחד. לא יכול להיות. איך יש פה כרמים? מה קשור? פעם היינו מעיזים ללכת פה, זה מדבר. זה איפה שלחו בני ישראל במדבר. איך יש שם הכרמים? אבל כן, יש. יזרעו שדות, ויתו כרמים, ויעשו פרי תבואה, ויברכם, וירבו מאוד, ובהמתם לא ימעיט. לעומת זה, וימעוטו וישוך, ומעוצר רעב ויגון. אפשר ברגע אחד את כל הראש שלך למעט ויגון והנחה. גם זה קורה ברגע, גם הטוב וגם הרע, יכול לקרוא ברגע. שופך בוז על נדיבים ויתאם ותאו לו דרך. מצד שני, ויסגב אביון מעוני, אדם עני. היה פה השבוע, לפני שבועיים, דיבר פה איזה מישהו מיואש וזה, פתאום הוא נהיה מיליארדר, כולם באים לשמוע אותו. וואלה, לפני סיפר שהוא היה מיואש, הבחור הזה לניר. זה קורה ברגע. ברגע הדברים האלה. וישם קצון משפחות. יראו ישרים וישמחו וכל הבלעה קפצה פיה, מי חכם וישמור אלה ויתבוננו חסדי השם. תבינו כמה חסדי השם הם גדולים, איך המצבים שנראים כאילו סופניים, של מחלה, של מדבר, של שערה בלב ים, הכל יכול להתהפך ברגע, רק תתבוננו, מי חכם וישמור אלה. נסיים בהערה מרתקת של רבי נתן בשם רבו רבי נחמן. קיבלתי מאחי ליקוטי הלכות על ספר תהילים. אחי הוא חסיד ברסלב. אז אם רוצים לקחת את פסוקי התנ"ך למקום האישי, הנפשי, אז רבי נחמן עושה איזה מעולה. אומר רבי נחמן, אני אקד לך מכמה משפטים יפים. אומר רבי נחמן, כדרכם של החסידות, לוקחים את המשפטים האלה שאנחנו לקחנו אותם קצת יותר לצד הלאומי. כל ארבעה אנשים, המצבים שמתוארים בו, בעצם זה תהליך שעובר על כל אדם, כמו שאנחנו רואים על ארבעה בנים שדיברה תורה. כל אחד יש לו קצת רשע, קצת טעם, קצת זה, זה שלבים של התפתחות, נכון? אומר רבי נתן, אותו דבר גם פה, הארבעה אלה, שמדבר, אחרי זה בכלא, אחרי זה רעב, ובסוף שערה בלב ים,
קצת כולנו עוברים את התהליכים האלה. איך? אומר רבי נתן, ארבעה דברים האלה ישנם בכל אדם כשהוא נכנס לעבודת השם. בהתחלה, טועה במדבר. מי אמר שיש אלוהים? האלוהים יכול לבוא מי שלא יכול להרים אותה? מי אמר שיש השגחה? כל השאלה שאתם אוהבים לשאול, שגם אני אהבתי לשאול, כאילו, אתה רוצה להיכנס לעבודת השם, אבל אתה... תביא לי הוכחות. מי זה אלוהים? מה רוצה מאיתנו? וכל מיני כאלה, ותוכיח לי, וזה, אולי נצרות טובה, מה, למה רק דתיים, מה, פלורליזם, כל הבלגן הזה. קצת כמו אדם שטועה במדבר, ולא... לא מוצא דרך. מתי הוא מתחיל להשתחרר מזה? כשהוא מוצא קצת דרך ישרה, צועק להשם ופונה להשם, זה בעצם ההצעה של רבי נחמן. עזוב אותך ממה שהרמים במכינה הסבירו לך. אתה, זה תשובות, אתה תמשיך לשאול שאלות, זה אף לא ייגמר. קצת, קצת, תצעק להשם, תראה שהשאלות תיפטרו. לא תמיד זה בא מהשכל לשאלות, תשובות לשאלות. תצעק להשם, תראה שהדברים יתבהרו. תצעק להשם, זה ההצעה שלו. אבל מה קורה? וזה הדבר הבעניין הבא. אחרי שאתה צועק להשם, נפתח לך קצת איזה אור, ואתה אומר, וואלה, יש כאילו, יש משהו, יש השגחה, אני מרגיש את זה, השגחה פרטית, הוא נמצא. לא בגלל השיעורים של הרב גיורא. וואלה, מרגיש קרוב אליו, הוא מדבר איתי, אני מדבר איתו, וואלה, קורה פה משהו. אז קורה תהליך מדהים. ברגע שאדם יודע קצת את הדרך הישר, אז יש לו מניעות גדולות. כי עצר הרע לא פרייר. הוא רואה שאתה מתחיל להתיישר, אתה רוצה, מתחיל לצאת מהמדבר, רגע! מה יגידו החבר'ה? עכשיו תהיה את הדוס, כאילו, מה קרה? יש לך כל מיני מניעות. ומה אם אתה תגיד? ומה, עכשיו אני לא אעבוד? כאילו אני אהיה, מה, כזה חנן? צולה? כל מיני מניעות שעולות לנו. ואז אתה קצת כמו אחד כזה בכלא, מי סוגר אותך בכלא? המחשבות שאומרות לך, אתה יודע מה אתה מפסיד? מה, אתה תשתנה באמת? אתה יודע איזה מחיר אתה תשלם עכשיו? זה ההוא שסגור בכלא. בשפתו של רבי נחמן, מניעות. הוא אסור ומסוגר בכבלי ברזל. אבל גם את זה, אם הוא צועק להשם, הוא ישבור דלתות נחושת, שהם אלה שמונים. אבל, וזה הרבה חוזרים בתשובה שעשו משהו תהליך יותר קיצוני ממני ומכם בתוך הציונות הדתית, קצת יותר התחזקו, אלה שבאים ממש מרחוק, אלה שבאים לרבי נחמן. אז, מה השלב הבא? אדם שהלך בחושך הרבה זמן, מחמת שהלך בחושך זמן רב, נחלש כוחות הנפש עד שאין לה כוח לקבל ולעשות מה שצריכה. היא לא מרגישה שום טעם בעבודה, בחינת כל אוכל תתאב נפשם. הרבה פעמים אנשים שהולכים מקיצוניות אחת לקיצוניות שנייה, הם אומרים לה, עכשיו לשבור את המניעות, אני אלך מהשערים, אני אתלבש אחי זה, לא אדבר עם אף בחורה, לא עובד, לא כלום, כל היום בעבודת השם, אני אשומר את המניעות, עושה בדיוק הפוך. אתה יודע מה קורה לאדם כזה? נמאס לו מהחיים באיזשהו שלב. כבר לא טועם שום טעם של חיים. פעם הוא עשה מוזיקה, היום לא בא לו לנגן. פעם הוא אהב את הפרנסה שלו, לא יודע, תחלט על המחשבים. היום אני לא מוצא בזה שום טעם. ואז נמאס לו גם החשק מעבודת השם כבר. נהיה כזה באמת סמרטוט. לא בא לו כבר כלום. נמאס לו מהחיים. פגשתי כמה חוזרים בתשובה כאלה. המאמץ הרוחני להיכנס לעבודת השם היה כל כך מקצה לקצה וכל כך קיצוני, מגמר את כל הכוחות. כמו הוא שחולה פה, והוא כל כך חולה שכבר אין לו כוח לאכול, כבר האוכל כבר לא טעים לו, החיים כל כך נראים לו תפלים, מגיע לייאוש. אז מה מציע לו רבי נתן? פעל להשם, תמיד זאת אותה עצה אצל רבי נתן, פעל להשם. גם מזה תצא, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. אבל אז, מה הדבר האחרון, זוכרים? השערות של לב ים? וואו, וואו, וואו. אחר כך, אדם אומר, יאללה, אני מסתיים מחדש על החיים, מתחדש בעבודת השם, ואז מתחיל עם שערות נפשיות. שולי רנד כזה. יום אחד פה, יום אחד שם. יום אחד עושה סרט, יום אחד, יודע מה, אז גם איתו. בלגן, אתה מנסה לעלות לשמיים? בום, כמו שערה. אתה עולה לשמיים? תרסק. אז אתה יורד למטה לתחתית, לא רוצה להיות שם. איזה שערות אנשים עוברים. מי שבמחמת מחפש, רבי נתן מבטיח לנו, מי שבאמת מחפש דרך בעבודת השם, יהיה לו עליות וירידות. כשאתה קורא את רבי נתן, רבי נחמן, אתה בטוח שהבן אדם היה ממש בעליות וירידות, בחוויה האישית שלו ממש. זה לא רק שמספר את זה בסיפורים, זה ממש בחוויה האישית. כי מי שבאמת נכנס לעבודת השם, זה עליות וירידות. זה שינוי דרמטי, ויש פה בחירה, שערות נפש. גם מזה, אומר רבי נתן, תירגע.
אם תעמוד גם בסערות האלה, בסוף תגיע למצב ש... שתנוח נפשך, ואתה תעשה סעודה גדולה וצפה לכולם, כמה טוב היה הסערות האלה. אז כולנו בעזרת השם נעבור גם תהליכים כאלה, ואני אסכם בזה שקודם כל אני מלמד לכם ללמוד את כל התנ"ך, אז גם את ספר תהילים. יש בתנ"ך את השורשים להכל, והשורשים לכל התפילות של עם ישראל. שבמשך כל הדורות, גם מי שכתב תפילות משלו, כמו רבי נחמן שכתב ליקוטי תפילות, וכל התפילות, גם התפילות שכתבו הרבנים הראשיים לישראל בתפילת שלום מדינה יפה, הכל זה לקוח הרעיון והמוטיבים וחז"ל שתקנו את התפילות, הכל, לפעמים זה פשוט, כמו שזה, לקחו פשוט את התהילים ופסוקת הזמרה והלל והכל, הכל נמצא פה בספר תהילים, אז אני מציע לכם שני דברים. א', ללמוד ספר תהילים, אני ממש מתרגש את פעם שאני לומד אתכם ספר תהילים. ב', להתפלל, לא רק ללמוד. פשוט לבחור לכם את המזמורי תהילים שהם הכי הכי מדברים אליכם, שיהיו איתכם בשעות הכי קשות. מזמורי גם כי ילך בגיא צל מוות, ומזמורי הודו, הודיה, גם וגם. שיהיה לכם מה להגיד ברגעים כאלה. ונסיים בתפילה, שבעזרת השם גם אמרנו פה שירה, כי באמת יש על מה להגיד שירה, וגם בעזרת השם שיהיה לנו שיר חדש, בקרוב מאוד, בעזרת השם, עם סיום ומלחמה, אתם תהיו אלה שמארגנים את הרקדות ברחובות, בעזרת השם.